במקום לבוא ולטפל בעניינים הרציניים, הם מנסים שוב לבוא ולהקות בזהות היהודית של מדינת ישראל, אם זה בקשרות ואם זה בגיור, ונישואים אזרחיים, ולשנות את חוקי המשחק בבחירה לרבנות הראשית, להוריד את כל הסמכות של הרבנות הראשית. אתה יודע, זה, מה שמוזר זה שזה מגיע דווקא מהצד של הציונות הדתית לשעבר, שבאים, אתה יודע, היו אמורים להיות פה, לחזק את המוסד שהקים הרב קוק זיכרונו צדיק לברכה, והם באים ומקים בו פעם אחר פעם. יפה. כנראה שהם מבינים שבצד הימני האמיתי של המפה הם כבר אין להם תמיכה, אז מנסים ללכת קצת לצד השמאלי אולי כדי לעבור את רף אחוז החסימה, אתה יודע, הם מאוד סער, ודאי כבר לא בסיפור, בנט, אוטוטו, כבר גם לא שם. בעיקר כהנא שמנהל את העניינים האלה. ומנסים, כן, להוביל איזה סדר יום חדש.